לקראת הקמת הממשלה החדשה, הודיע יום אחר הצהריים יושב ראש הכנסת יריב לוין באופן רשמי על הכרזתו של ראש הממשלה המיועד נתניהו. אפתח את הישיבה בהודעה. אבקש להודיעכם כי בהתאם להוראת סעיף 13 לחוק יסוד הממשלה, ראש הממשלה המיועד, חבר הכנסת בנימין נתניהו, הודיע לנשיא המדינה ולי כי עלה בידו להרכיב ממשלה. מיד לאחר מכן התכנסה הוועדה המסדרת לקבוע את סדרי הדיון להשבעת הממשלה ביום חמישי הקרוב ולהחלפת יושב ראש הכנסת. מוקדם יותר תקף ראש הממשלה יוצא יאיר לפיד את הממשלה המיועדת. מה שאנחנו רואים בימים האחרונים הוא לא מסע ומתן קואליציוני. זו ביזה. ביזה של הקופה הציבורית, ביזה של הערכים הדמוקרטיים, ביזה שמבזה אותנו מול כל העולם. ראינו כבר ממשלות מוקמות בישראל. מה שקורה פה זה לא אירוע נורמלי. מה שיש לנגד עינינו זה ראש הממשלה החלש ביותר שהיה פה וממשלה בהפרעה. זה לא ממשלת ימין על מלא. זו ממשלת טירוף על מלא. אין לנו שום כוונה לשבת בשקט בזמן שהם מפרקים מבפנים את מדינת ישראל. ראש הממשלה מיועד בנימין נתניהו הזדרז להגיב. לפיד, להפסיד בבחירות זה לא קץ הדמוקרטיה, זה מהות הדמוקרטיה. ואתה מסרב לקבל את הכרעת העם. אתה ממריד את הציבור נגד הכרעת העם. אתה מפיץ שקרים אינסופיים נגד הממשלה הנבחרת. מה יהיה השלב הבא שלך? לשלוח את המפגינים שלך לטפס על גדרות הכנסת? במקביל, גם המחלוקת בין חברי דגל התורה לאגודת ישראל בדרך לפתרון. לאחר שנפגשו אמש ממושכות במצודה, דרשו חברי דגל התורה לחתום על הסכם קואליציוני נפרד מול הליכוד. ראש הממשלה המיועד נתניהו פנה לחבר הכנסת גולדקנופ וטען כי ההצעה שקיבל לחברות בקבינט תקפה רק לסיעה בת 7 מנדטים ולא 4. גולדקנופ השיב לו, אתה יכול לקחת את זה, יש לי הוראה מרבותיי לא להתעקש על כך. אנחנו שותפים ונעשה הכל בתיאום, אנחנו עובדים בתיאום ואנחנו מאוחדים. הכל, תסתכלו בעיתונים שלנו בכתוב. שם כתוב שאנחנו אוהבים אחד זה זה וכולם מקבלים ביחד. וכך נסללה הדרך לחתימה משותפת, כאשר בדגל התורה דרשו וקיבלו נספח נוסף להסכם, בו תוסדר המחלוקת בנושא הסלולר. נתניהו צריך להניח את ההסכמים הקואליציוניים על שולחן הכנסת עד מחר בשעה 4. כאב הראש האחרון שמצפה לו לעת עתה, זו חלוקת התפקידים בליכוד, עליה הוא צפוי להודיע לחברי עשייה ביממה שטרם השבעת הממשלה.